אוקיי, אנחנו עכשיו לומדים טניה, נעשה את זה 10 דקות בשביל חיזוק, שזכותו של בלטניה יגן עלינו, וכל עם ישראל, כי בלטניה הוא דבר מאוד מאוד גדול שאנשים לא מבינים את הספר שלו. אני בזמי אישית, כל כך שרי מוסר, למדתי בחיים שלי, לא מגיעים לקרסוליים, כולם קודש, אין שום מילה, כן, אבל מה שמסע בלטניה תיקן ועשה את זה, זה סידר את זה, זה משהו פלא, ממש פלא. כי הוא מדבר על כל הנושאים ועל כל הדברים. אז ככה, רבי ישראל בעל שם טוב אמר, מה שאתה חושב, שם אתה נמצא. המחשבה של האדם, המחשבה שלך, מה שאתה חושב, שם אתה נמצא. אתה חושב על הארץ, אתה בארץ. אתה חושב, אתה עולה את הכותל, אתה מערהר, אתה שמה. אתה בעבודה במנהטן, אתה שמה. אתה בקלש, אתה שמה. אתה עכשיו רוצה להתחתן, חושב, ככה, אתה שמה. איפה שאתה תהיה. אם גם להפך, על התומעה, על העברה, או על התאווה מסוימת. אתה חושב, רחמן לסלן, אתה שמה. זה, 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 זה החסידות, וגם בעל שטוב, גם ספרים קדושים דברים על זה. הרי מחשבתו שברוכו ובדיבורו שבפיו, לוקח מעשר שבידיו, בשער יברם נקראים לגושים מוסעבו, לעשר בחינות אלו, התמיות שבדרשות בהן בשעה שמעשה או דיבור או מחשב, והן הם כל המעשה אשר נעשים תחת השמש, אשר הכל הבל וראות רוח, כמובן בזר הקדוש. זאת אומרת, בני, בן, your brother, היה שם, התחלנו, אבל לא הסברתי, כי הוא לא נמצא עכשיו, חבל, אבל אתם תסבירו, אולי שהוא רבה נוסיף על זה. זאת אומרת, וזה עמוק, וזה חזק מאוד, כל הדברים רעים, זה מתחת השמש, under the sun, כל דברים לא טובים, קליפות, טומאה, סטרה אחרה, הכל תחת השמש. אני ואתה, כל יהודי, צריך על ידי תורה ומצוות, לעלות את המצוות, את הדברים האלה, הקדושה הזאת מעל השמש. עד איזה מרחק יש בינינו לשמש? אתה יודע, כן, זה מרחק. אה? אה? אפילו כמה זה מרחק יש, נכון? 100 מיליון מיילס. הרבה. המון, כמה, המון. כשהגיעו לירח, כבר איזה פחד יש, עם כל החללים וכל הדברים בטלים. אתה צריך להגיע עם הנשמה שלך על יד השמש, שם אתה גם תעמוד. ובעצם השמש זהו זה עצמו, בואו לא ניכנס לזה עכשיו. והמצוות שלך צריכים לעבור את השמש. לעבור מעל השמש צריך להיות, כי זהו עניין מן. זהו מבחינת מן. שזה עולה מעל השמש, קודם משהו, אתה יכול לתאר לעצמך, אתה יושב פה ב-18 בתפילה, אתה יושב מתפלל, אתה חייב, התפילה שלך יעלה מעל השמש. זהו, מה זה זה? שזה עולה, אז יש שם זיווגים, ואז יורד שבע. מה זה שבע? אתה, גבריאל, אתם נותנים שפע לשמש. Do you answer it all right now? אתה הבן מה שאמרתי עכשיו? אתה מושך, לא מוכין, על ידי תורה ומצוות, על ידי תפילים ותלית ותפילה. אז השמש והריה לוקחים את הכוח, מה שאתה השפעת, משפיעים לעולם הזה. Wait, so it means the sun rises because of our mitzvot? The sun rises because of our mitzvot, basically? No, sun, I don't want to go to right now. Sun rises, a different thing. Sun rises all the time. השמש כל הזמן עולה ויורד. זה כמו שקדוש ברוך הוא כבר עשה את האינסוף, ברוך הוא עשה את העולם, שהוא עושה את העבודה שלו. אבל ההשפעה שהוא משפיע, זה תלוי במצוות שלך, מה שאתה עושה. שם הוא משפיע את הטוב או את ההפך, את תלוי בך, אתה מבין? גם הרע יורד משם. בוא, לא נדבר על זה עכשיו. זאת אומרת, אם אתה חס ושלום עושה מחשבות רעות, מחשבות זנות או ניאוף חס ושלום, או כל דבר רע, הגוף שלך מתלבש בכל 10 ספירות טמאות והקליפות. הם מתלבשים בך, ואז הכל, אז אתה נחשב טמא. אתה כולך נהיה טמא, לכן חסידות מלמדת, מאחר שאנחנו לא כאלו צדיקים גדולים, אין בן אדם שעשה טוב ולא יחטא, אז ישר מהבוקר, לפני שלא מתכנס, מה הוא עושה?
תמיד כעמיים, מה שלא יהיה, זה מתאר את האדם, מתאר את הגוף של האדם. עכשיו כולם לא דבר. וכן הדיבורים של המחשבות, אשר לא להשם, כל מילה, זה ממש מפחיד, כל מילה, כל דיבור, מחר שהוא לא שייך לקדוש ברוך הוא, שומע? לא שייך אליו, כן? הרי זה שייך לקליפות. הם אבל לסוף הזה, שזהו, פירו לשון סתרה אחרה. זה נקרא, בין אדם יושב ודבר, דוגמה, כן, זה קצת, זה גם מפחיד. אתה לזכר שאני יושב איתך, אני ואתה מדבר לך על כדורסל. מה עשיתי? מה, ערקתי מישהו? עשיתי לכלום? מה עשיתי? אני מדבר איתך על כדורסל. אתה מכיר את הגבוה וחזרת את הכדור? איך זרקת כדור? זה נקרא סתרה אחרה. זה עבודה. זה העבודה שזה, הוא מדבר על כל נושא, אנחנו לא הגענו כלום פה, הוא מדבר על כל מיני דברים. לכן אני רוצה לגמור את הספר הזה, שנצליח, שנזכר את זה, כן? זה גם סתרה אחרה. צעד אחר, שאינו צעד הקדושה, וזה הקדושה אינו אלא השערה המשכה מקדושתו של הקדוש ברוך הוא, ואין הקדוש ברוך הוא שעולה אלא על דבר שבטל אצלו, יתברך. זאת אומרת, הוא לא יכול הקדוש ברוך הוא לשרות את עצמו, אלא כגול מי שהוא מבטל את עצמו אליו. אם אתה מדבר שאתה מערב, או אתה מקשר את הדיבור שלך, אפילו על כדורסל, לקדוש ברוך הוא, אתה מתאר את הדבר הזה. אבל צריכים לדעת איך לעשות את זה. אתה מבין? צריך לדעת. הכל צריך לקשר לקדוש ברוך הוא. זה מה שהשם רוצה. ואין לזכור שעורה אלא על דבר שבטל אצלו. התברך. בין בפועל, ממש, כמלאכים עליונים, בין בכוח. בכל איש ישראל, למטה שבכוחו להיות, בטל ממש לגבי קדוש ברוך הוא. מסירות נפשו. מסירות נפש. מסירות נפש. השם רוצה מאיתנו מסירות נפש. כשאתה עושה מסירות נפש, אז העבודה שלך עבודה. מה זה מסירות נפש? כשאתה עושה מעט, כואב לך, אתה היית צריך לחשוב, אתה לא הלכת, עשית את זה, אתה לקדוש ברוך הוא. זה נקרא מסירות נפש. הוא רוצה בזה, כן, אתה מקדש את עצמך בדבר הזה. אתם עוד לא יודעים מה זה מסירות נפש, אנחנו נדבר על זה עם כאלה מאוד עמוקים, אתה תראה את זה עוד. חכה, שיהיה לכם סבלנות ללמוד את זה, תמיד לכם סייע צנות, זה דעות עמוקים, אתה תשמע את זה, בחיים שלך לא שמעת את זה, בחיים שלך לא שמעת את זה. זאת אומרת, על קדוש השם. לכן אמרו זר, שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה, שכן השוריה. מאחר שתלמוד תורה, או דברי תורה, חשוב לקדוש ברוך הוא, אפילו שאתה יושב לבד, לבד, לומד תורה, השם איתך. למה? כי אתה מתעסק, לקדוש ברוך הוא, אתה מגשה את עצמך, את הגשמי הזה, אליו. וכל בי עשרה, שחדה שעליה לעולם. אבל כל מה שאינו בטל אצלו, יתברך, אלא הוא דבר נפרד ממנו. עצוב אינו מקבל חיות בקדושתו, שברוך הוא מחד הפנימיות בקדושה. אתה רואה? כל מה שלא שייך לקדוש ברוך הוא, לא שייך אליו, כן? אז זה נקרא דבר אחר. הדבר ההוא, הוא לא מקבל את החיותו מקדוש ברוך הוא. He doesn't receive the good positive energy from השם. but from the different thing, from אלוהים אחרים. גם להם יש כוח. הוא מוצא את עצמותיו כבודה בעצמה. אבל במיוחד האחורים שיורדים מדרגה למדרגה, רואו מדרגות, משתלשלות בעולמות, דרך אילה ואילול, וצמצומים רבים. אשר נדמה כל כך באור החיות מיעוט אחר מיעוט, אשר יוכל לצמצם ללבש בכלל גלות תוך אותו דבר נפרד לאחיותו, לכמה מעין ליש. שלא יחזור להיות אין אפס כמתחלה מקודם, שלכן נקרא עולם הזה ומלואו, עולם הקליפות. לכן העולם הזה נקרא רוב רובו, הכל קליפות. הכל קליפות. ומסתר אחרה, הכל מסתר אחרה. וכל זה מעשה העולם הזה. קשים ורעים והרשעים גוברים. והרשעים מקבלים כוח מהעולם הזה של הקליפות האלו. לכן, כל דבר שבקדושה שאתה עושה בעולם הזה, שאתה מבטל את עצמך על השם יתברך, אם זה בתפילה, אם זה בלובות, גם שם צריך ללמוד איך לא לעבור גבול. גם זה יש ללמוד. הבנת מה שאמרתי, גם זה יש. כי לפעמים אתה עובר גבול, לא בזהירות, לא מדרגה מדרגה, אתה יכול גם ליפול חזק מאוד. כל זה צריך ללמוד איך לעשות את זה. וזה מאוד מאוד חשוב, שגם העלייה שיהיה בדרגה כמו שאתה עושה. אז בזכות מסורת דרך שאתם עשיתם, שהשם ייתן לכם שבע ברכה, קדושה וטהרה, צאן אמר, אמן, אשריכם.